This is There's not a problem a war. With the war. This is sports. This is politically. It's just that you recommend us not to come. This is what written. This is yes. what the that's and true. Don't yeah. come with a sign. Don't speak Hebrew. Don't this be Israeli. This is a problem. You have a problem with us. אם נזקקנו לתזכורת נוספת למצבנו הקשה באירופה ולאנטישמיות הגואה, הגיע האירוע הזה בגן שבבלגיה, ביטול השתתפות של נערים ישראלים באליפות אירופה בפריסבי. בבוקר המאמנים העירו אותנו, והם בעצם הודיעו לנו שאנחנו לא נוכל להשתתף בטורניר מסיבות כאלה ואחרות. התפרקנו והיה לנו קשה בטירוף לשמוע את זה, במיוחד בידיעה שיש לנו פה שחקנים שלא יוכלו להשתתף במקצה הזה שנה הבאה. האירוע החל כבר לפני כ3 שבועות, כשראש עיריית גנט הודיע על ביטול השתתפותן של שתי נבחרות נוער מישראל. לטענת ראש העיר הסיבה, ענייני הבטחה וחשש מפגיעה של גורמים פרו-פלסטינים במשלחת. במשלחת לא ויתרו, ולפני כ2 התקבל האישור המיוחל תוך הצבת תנאים. לא להשתתף באירועים חברתיים, טקס פתיחה, דברים שכל הטורניר בעצם נפגש, ושחקנים גם מכירים, שחקנים ממדינות אחרות לגמרי. אפילו הסכמנו לעבור ולשנות את המגורים שהיינו אמורים לישון בהם. עלינו פה מעל ומעבר בכל הבקשות והציפיות האלה. אלא שהאירוע הזה היה רחוק מסיום, כך מסתבר. אתמול בבוקר קיבלו מארגני המשלחת הודעה מפתיעה מראש עיריית גנט. השתתפותכם בטורניר מבוטלת. הסיבה הפעם היא שהמגרש שבו היום אמורים להתחרות הושחת בכתובות גרפיטי. המשטרה אמרה שהם לא מוכנים בעצם להגיע ולהגן אלינו בסיטואציות האלה של הפגנות, והם לא מוכנים לקחת את הסיכון. מהצד השני, נכון לעכשיו, ברגע זה ממש, מוצבת משטרה בכניסה של הטורניר, במגרשים של הטורניר, בכדי למנוע את ההגעה שלנו, אפילו לא כמתחרים, אלא כצופים. הלחץ מצד משרד החוץ, שגרירות ישראל בבלגיה וגורמים נוספים לא הועיל. ראש המשלחת ושתי נציגות נוספות שדרשו היום תשובות ממפקד המשטרה המקומית, נתקלו באטימות. To do everything possible just so the kids and all the kids here can play. And we are being penalized for that. Yes. And then you're telling us, this is not my war? Did I come here with rifles? Am I fighting someone? I don't even know how to work one. We try to prevent that it's gonna explode here, eh? When they come Why here... Why would it explode? Yeah, because you see what happened in the Penta. What happened? נבחרת ישראל של ענף הפריסבי שפועלת במסגרת התאחדות אילת לענפי הספורט הלא אולימפיים אמורה הייתה להתחרות באליפות אירופה במקביל למשחקים האולימפיים שמתקיימים כעת בפריז, שגם בהם היו מופעים אנטי ישראלים, אם כי בינתיים בשוליים. זה אינו האירוע הראשון בבלגיה שמערבב ספורט ופוליטיקה. בכל המקרים האלה נטען כי הסיבה היא קושי להבטח את הנציגים הישראלים, תירוץ שלא ממש מתקבל כאן בהבנה. אחרי שהתכוננו 3 שנים לטורניר הזה, שהוא אליפות אירופה, נוער שמאוד חשובה לכל השחקנים פה, ולצערנו בגלל אנטישמיות אנחנו לא יכולים להשתתף בטורניר.